מה קורה חברים? אז אני רוצה היום לשתף אתכם ככה במבט מבפנים איך הקורס שלי נראה, אז בואו נתחיל. Don't stop! Don't stop! Don't stop running towards your dream! אוקיי, חברים, אז ברוכים השבים. אז עכשיו אני רוצה קצת להראות לכם איך הקורס באמת נראה מבפנים. ברגע שאתם נרשמים, קודם כל אתם מקבלים יוזרניים שמשתמש בסיסמה, ואז אתם רואים יש לנו פה מספר חלקים, אז כל פעם שאתם מסיימים חלק זה יראה לכם כמה אחוזים סיימתם, ואז אתם עוברים לחלק הבא. עכשיו בחלק הראשון אנחנו מדברים על כל העניין הפסיכולוגי, החלק המנטלי, שהוא החלק באמת לפי דעתי הכי חשוב, עד שאנחנו לא באמת נדע למקד את הראש שלנו לשינוי, אז שום דבר לא ישתנה. כדיאטות, אסטרטגיות, יש מיליונים של דרכים באמת לרדת במשקל, אבל עובדה שרוב האנשים עדיין לא יורדים במשקל. אז לחלק הזה ייחסתי המון המון חשיבות. אז אם אתם, אנחנו נכנסים עכשיו, אתם תראו שבכל חלק וחלק, עיקר המטרה שלי הייתה שאתם תקבלו גם משהו שהוא קרי, כי יש אנשים שמעדיפים לקרוא, משהו שהוא שמיע, שיש אנשים שמעדיפים לשמוע, אז לצורך העניין. רגע לפני שאתה מתחיל. Okay, אז כל החלק הזה שהכתוב, אז הקלטתי אותו בשביל שתוכלו גם לשמוע, למי שאין זמן לקרוא, שמעדיף לשמוע. ויש לנו כמובן גם סרטונים, כי מי שהוא ויזואלי יותר ומעדיף לראות, אז הוא יוכל להשתמש בסרטוני הדרכה, וחלק מהסרטונים גם יהיה משימות שאני אבקש ממכם לעשות. ככה ש... זה באמת סורק מעל לפתף את כל העניין הפסיכולוגי. אז אנחנו נדבר על הסיבות שלך, מה שנתמקד זה מה שנרגיש. אתן לכם ככה דוגמה. אז ברגע שהבנת את הסיבות שלך, קיבלת את האסטרטגיה הנכונה, מה הדבר האחרון שלי? אז כמו שאתם רואים יש לנו כמובן גם בכל סרטון וסרטון אני מדבר על כל נושא ספציפי. עיקר המטרה שלי הייתה בסרטונים לא יותר מדי לדבר, אלא להיות תכלס, להיות מאוד ממוקד על כל סרטון וסרטון, שהוא בין חצי דקה לדקה. יהיו סרטונים של 2 דקות, גג 3 דקות, אבל לא יהיו סרטונים שהם ארוכים מ2-3 דקות, כי רוב האנשים, הדבר המשותף לכולם זה שפשוט עניין של זמן, אין להם זמן לקרוא או לשמוע, הם רוצים תכלס, כאילו רוצים, תן לי את מה שאני צריך ויאללה בוא נתחיל לעבוד. אז זה עיקר המטרה שלי הייתה. אז בחלק הראשון יש לנו בערך 21 חלקים, שכל חלק הוא מאוד מאוד קטן, אנחנו מדברים פה על חצי דקה דקה, מסיימים את החלק הפסיכולוגי, עוברים לחלק השני, שזה החלק של התזונה, שמי שמכיר אותי יודע שאני מאמין מאוד בצום לסירוגין, שזו אסטרטגיה מצוינת לירידה באחוזי שומן, מבלי שתזונה תהיה באמת משהו שמעבר מוקד עיקרי בחיים שלנו. אז גם כאן בחלק השני, כמו שאתם רואים, יש לנו קטע שהוא קרי, יש לנו חלק של שמיעה וגם סרטוני הדרכה שבסוף. אז אתם יכולים באמת לעבור מחלק לחלק. היופי בזה שגם אפשר להשתמש בזה כמובן בפלאפון, אז אתם לא חייבים את המחשב שלכם בשביל להשתמש. אז הנה גם כאן יש לנו את החלקים, שבחלק של התזונה והאימונים יש משהו כמו בין 7-9 סרטונים, שזה יספיק, כי אמרתי לכם, עיקר המטרה הייתה באמת למקד את כל העניין הפסיכולוגי, ברגע שאתם עושים את השיפט בראש, כל השאר זה באמת נהיה פשוט יותר. וכמובן החלק השלישי, שזה גם תוכנית האימונים שלך, פה אנחנו באמת נדבר על איך להתאמן, כמה לעשות, טכניקות, מה זה פירמידה הפוכה, מה זה רסט פאוס, אז יש לנו פה את הכל, הכל הכל. שגם כמובן בחלק הזה יש לנו סרטונים. שאתם יכולים לראות, לצורך העניין. תרגילי הבסיס.
שלושת הרגלי האופי שאנחנו נתמקד בהם בתוכנית הזאת הם הלחיצה כזו בשיפור החיובי, הסקוט והמתח. עכשיו, למה בחרתי לשלושת התרגילים האלה? בואו נסביר לך. לחיצה כזו בשיפור החיובי הימור זה... אוקיי, אז כמו שאתם רואים, יש לנו גם כאן את הסרטונים. אחרי שאתם מסיימים את כל החלקים, אתם יודעים מה לעשות עם התזונה שלכם, עם האימונים, המוח שלכם עשה את השיפט, אז כמובן שאתם תצטרכו לפעול ולעבוד לפי כל הדברים שרשום בקורס, ובחלק הרביעי הוספתי גם מספר בונוסים. יש לנו כמה נקודות עיקריות, יש לנו פה את Hour of Power, שאני מאוד מאמין, של טוני רובינס, יש לנו כאן גם תוכנית אימונים להדפסה, ועוד המון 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 דברים, כמו שאתם רואים, 10 דברים. אז שווה מאוד, מי שבאמת רוצה להשקיע בעצמו, להשקיע בגוף שלו, לא מוכן להתפשר על הגוף שלו, ורוצה לקחת את הגוף שלו רמה אחת למעלה, אז זה הקורס בשבילו. אוקיי, חברים, אז עכשיו אחרי שראינו איך באמת הקורס נראה מבפנים, כל מה שנשאר זה באמת לקחת את המושכות בידיים ובאמת להתחיל לעשות משהו עם זה. כי הרבה אנשים אוהבים לדבר, אומרים מי מחר, מי יום ראשון, מי אחרי החגים, הזמן הכי מתאים זה עכשיו. אז פשוט לקחת את עצמכם בידיים ופשוט לעשות את הצעד, להירשם לקורס, להתחיל לקרוא, להתחיל להשתמש בתכנים של הסרטונים ופשוט לפעול. ברגע שאתם פועלים כל יום, עושים איזשהו משהו, צעד קטן, חודש, חודשיים, שלושה חודשים מהיום, אתם באמת תעשו שיפט לכיוון הגוף הזה שאתם כל כך חולמים ורוצים, כי זה באמת משהו שהוא אפשרי לכם אם אתם פשוט תחליטו שזהו. מכאן אני מעלה את הסטנדרטים שלי והגוף שלי הולך להשיג את הגוף הכי טוב שקיבלתי אי פעם. אז אנחנו נתראה בצד השני, אני אשאיר מתחת לסרטון גם את הלינקים וכמובן את הנייד שלי לכל שאלה נוספת. שיהיה יום מצוין, חברים.